אלגוריתמים הם בכל מקום. אם נרצה אהבה, מי יעזור לנו למצוא את הנפש התאומה? אלגוריתם. ובדרכנו לפגישה ראשונה, מי יכוון אותנו בחשיכה? אלגוריתם. וכשנצא לירח דבש, מי יארגן עבורנו את החופשה? אלגוריתם. ועוד אלגוריתם. ועוד אלגוריתם. אם בעצם נחליט פשוט להישאר בבית, מי ימליץ עבורנו על סדרה טובה? שוב, אלגוריתם. האלגוריתמים שסביבנו מבצעים עבורנו משימות שהיו בעבר נחלתם של בני האדם בלבד. אבל מה זה בכלל אלגוריתם? אלגוריתם, על פי ויקיפדיה, הוא דרך שיטתית וחד משמעית לביצוע משימה מסוימת במספר סופי של צעדים. בין אם מדובר במשימה פשוטה, כמו מציאת מסלול הנסיעה המוצלח ביותר בכבישים, חישובים מספריים, תכנון של רשת החשמל הארצית, או בזיהוי פנים. כל אלה הן משימות שעבורן פותחו אלגוריתמים. אני פרופסור תמיר טסה, ואני מזמין אתכם להצטרף אליי ואל חבריי מהאוניברסיטה הפתוחה לקורס מרתק שיספק לנו הצצה לעולם האלגוריתמים. אז מה מסתבר? מסתבר שמצטערים. האלגוריתם הזה אולי פשוט, אבל הוא גם פשוט שגוי. אז אלגוריתמים אולי נמצאים בכל מקום, אבל מאחורי כל אלגוריתם עומדים אנשים שהגו, פיתחו וישמו אותו. הצטרפו אלינו ותוכלו גם אתם להיות האדם שמאחורי האלגוריתם.